ואנחנו איתך אריאל בולשטיין, ישראל היום. אריאל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. טוב, תסביר לנו את ההודעה שיצאה היום ממשרד החוץ הרוסי, לפי התקיפה הישראלית באותו בסיס חיל האוויר סוריה, חריפה את אי היציבות בסוריה. קודם כל לא הייתי מפריז בחשיבות ההודעה הזאת. משרד החוץ הרוסי מוציא מדי יום כמות גדולה מאוד של הודעות, רובן נשארות באתר אלום כלשהו, ואף אחד לא מתעניין בהן. מה שחשוב באמת זה העובדה שלא שמענו גינוי. אני מזכיר, כאשר משרד ההגנה הרוסי בעצם הודעה שישראל היא זאת שתקפה לו, יש שם גינוי. כששגריר ישראל נקרא להגיע למשרד החוץ הרוסי, לשיחת עברה, לא היה שם גינוי. ומה שחשוב אף יותר, לא היה גינוי מראש הפירמידה, מפוטין עצמו. במבנה הפירמידלי הקיים ברוסיה, אף גורם לא יעז לצאת נגד ישראל, כל עוד לא יקבלו פקודה מפוטין. אז אתה אומר, יש כאן רטוריקה ברמה התקשורתית בלבד, ולא איזה שהם צעדים דיפלומטיים? ואפילו זה באופן מרוסן ביותר, הרוסים יודעים להתבטא בצורה הרבה יותר תקיפה, ואותו משרד החוץ הראה השבוע כיצד הוא יכול להתנפל על דונלד טראמפ, על יתר הפרטנרים האירופיים של ארצות הברית. כאשר הם רוצים לתקוף, הם יודעים כיצד לתקוף. במקרה של ישראל, כנראה חופש הפעולה שלנו בסוריה נשמר כפי שהיה. טוב, אני יכול להניח שגם במוסקבה מתבוננים על הניסיונות של הנשיא טראמפ לבנות את אותה קואליציה שבמסגרתה הוא יתקוף בסוריה. איך רואים את המהלך הזה שם? קודם כל, שמחים לידו של טראמפ בכל רגע שיש מנהיג או מנהיגה אירופית, כמו במקרה של מרקל, שמודיעה כי היא לא תצטרף לתקיפה. הרוסים מנסים כמובן לזרוע פירוט בנאטו בכלל ובמחנה המתגבש כנגד אסד בפרט. זאת הטקטיקה, כמובן, לצד זה הם מחכים לראות מה טראמפ יעשה. שיטת הטוויטרים של נשיא ארצות הברית מטעה גם אותם. אבל במחשבה שאולי הניסיון הזה של טראמפ נועד בסופו של דבר למצוא איזושהי נוסחה או להוביל לאיזשהו מהלך שיביא ליציאה מוחלטת של אסד מסוריה, אז פוטין יכול למצוא את עצמו בנקודה אחרת לחלוטין. זה נכון, אבל לדעתי השעה עדיין מוקדמת. הרוסים כרגע מנסים לצמצם את הנזק האפשרי מהתקיפה. ידוע שכנראה אין שיחות בין טראמפ לפוטין, אבל יש קו תקשורת בין פנטגון לבין משרד ההגנה הרוסי, ושם כנראה יש עירנות גדולה משני הצדדים. בהנחה שמהלך כזה יביא לאיזושהי פגיעה כלכלית, שתשפיע בסופו של דבר גם על רוסיה, ואנחנו יודעים שטבעם של מהלכים כאלה שפגיעה כלכלית היא תמיד נלוות, אזי מה? להערכתי זה בדיוק החשש הגדול של הרוסים. הרי כנגד איום צבאי הם יכולים להציב איום כנגד. כנגד איום כלכלי אין להם שום נשק. הכלכלה הרוסית נמצאת במצב רע ביותר. אנחנו ראינו השבוע כיצד סנקציות, אגב סנקציות יחסית מינוריות יכולות למוטט את הבורסה הרוסית, יכולות לשלוח את המטבע הלאומי של רוסיה מטה. כנגד זה לרוסים אין תשובה, ואני מניח שהחשש הגדול שלהם כנגד הוא באמת לגבי החרפת הסנקציות הכלכליות. סוף שבוע מעניין לפנינו, אריאל בולשטיין, ישראל היום. תודה רבה לך. תודה. לילה טוב.